בלילה שבין יום רביעי לחמישי הלכנו לבלות בחוף הים בקריות. כעבור חצי שעה ניגש אלינו בחור יהודי, שאל אותנו אם אנחנו ערבים, ענינו לו כן, כאילו מה אתה רוצה? הוא לא ענה לנו, פשוט נעלם. הלך, חשבנו שהוא שיכור או משהו, אז אחרי 2 דקות הוא חזר עם מלא אנשים, חברים שלו כנראה, כמו כנופיה עלו שם, עם סכינים ועם ברזלים, עם מוטות, ופשוט התחילו להכות אותנו, רצו לרצוח, רק בגלל שאנחנו ערבים, על רקע, רק על גזענות. עד שעברו שני אנשים, יהודים גם, והרחיקו אותם מאיתנו, והתקשרו למד"א ולמשטרה. את האמת, הייתי בהלם, הייתי בשוק. לא ציפיתי לעצמי שמתישהו במדינת ישראל זה יקרה לי. נפצעתי בראש, בגפיים עליונות ובברך ובגב. זה כואב, כואב בלב, כי אני גם מטפל ביהודים. אני אף פעם לא הסתכלתי על הרקע של הבן האדם. אני, יש לי גם חברים יהודים, אני גר בתוך אוכלוסייה יהודית. אף פעם לא התייחסתי לזה. אני מתייחס לבן אדם כבן אדם, לא על הרקע המוצא שלו או משהו אחר. זה ממש כואב. אני לא יכול להגיד שכל היהודים הם תוקפים ערבים, ולא יכול להגיד שכל הערבים הם טובים. גם יש כאלו ויש כאלו, כי מי שעזר לנו זה יהודים. שני יהודים שעזרו לנו והפסיקו את כל המלחמה הזאת. במשטרה שמענו היום שיש עצור אחד, בשעה 8 בערב יש בית משפט של הערכת מעוצר. אני מקווה שיוצא מהם משהו כאילו לטובה. כי אנשים כאלה חולי נפש, לפי דעתי חבל שיסתובבו ברחובות.